משהו אחר, לחגוג בר מצווה ולעלות לתורה לא נראה כמו משהו יוצא דופן, זה נראה מובן מאליו, ומסתבר שלא לכולם. ילדי החינוך המיוחד בדרך כלל לא עולים לתורה, בגלל שיש מי שחושב שהם לא יכולים להבין את המשמעות ואת התכנים שנלווים לטקס הזה. זה בדרך כלל, אבל בתנועה המסורתית חושבים אחרת לגמרי. הם חושבים שילדי החינוך המיוחד יכולים וגם צריכים לעלות לתורה כמו כל ילד אחר, ולכן הם מקבלים טקסי בר מצווה ובת מצווה לילדים האלה, טקסים מיוחדים עבורם. דניאלה הצטרפה לשיעור בבית הספר און בתל אביב, וגם הייתה איתם בטקס העלייה לתורה. ברוכים הבאים בתי ספר לחינוך מיוחד ולא עולים לתורה, אין אפשרות להם. אז בתנועה המסורתית מאוד חשוב לנו לאפשר להם גם ללמוד לימודי יהדות וגם ללמוד בתורה כמו כל ילד אחר, כי אינם מוגבלים לא רגשית ולא רוחנית. עכשיו אנחנו נשאל גם את יאיר. מברכים את הברכות כדי לברר את השם. מה כיף לקרוא? זה כיף, נכון. מה כיף? אני יודע, אבא אותי ככה בלב. אתה חושב שזה יום חשוב היום? בוודאי. למה? קודם כל, אני אומר מלגיטימציה. מזל טוב. ועכשיו פינת הקולנוע.